אהלן, אהלן. אז איפה היינו? בת אל נשבעה לממה שלה שתשמור את עצמה לחתונה. עד החתונה. ואחרי שהייתה בבדיקה שגרתית אצל הרופאה, גילתה שהוכנסה בטעות להיריון. אבל בחיים לא עשיתי סקס. בת אל גם גילתה שהאהובה הרופאה היא אחותו של גברי. מי האבא? האבא המיועד של הילד. אבל בכל זאת החליטה לטבוע אותה. תדבי לה את התחת. והאהובה, היא חזרה בינתיים לשכב עם האקסית שלה, שהיא אשתו החדשה של אבא שלה. קטע, אה? בינתיים במלון, מיכאל לחץ על אלכס, אשתו של גברי, שתזרוק את הבן זוג העבריין שלה, שעובד אצל איזה קלסטרון מסתורי. שאני מספר לבעלך. אבל הוא בכלל נדחף, כנראה מהמרפסת, ומשתפד לו. אה, והכרנו גם את לירון, בחור צעיר שויקטוריה לקחה תחת חסותה. נראה שהוא לחוץ לכסף, אז הוא לקח בהשאלה איזה טבעת. היא הייתה פה. כל הוואג'ה הרס הזה קורה, שבמקביל אבלין עדיין לא סיפרה לבת אל שהיא חידשה את הקשר עם האבא שלה, איציק מסיקה המפורסם. הסולטן? טוב, יאללה, חפרתם. סתם, סתם. מתחילים. מאמי, אני פה, נשמה. אימא! דמברקס, מה החיים שלי? הנעליים שלי אצלך! סבבה, עוד שנייה, מאמי. איציק, זוז. מה? זוז, אתה רוצה שהיא תגנה אותנו? קום, נו. בואי נספר לה כאן ועכשיו שאני אבא שלה. לא, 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 תקשיב לי. זה לא מתלבש ואתה לא לבוש, בואי נע. נו, אימא! את לא מתחילה בתשע את המשמרת? לא, אני חייבתי עם נטלי מיוחס, כי תכננתי אחר כך ללכת לפגש עם אלכס לקפה אחד על אחד, להכיר קצת. טוב. נו, אני לא מבינה יותר כלום. אוקיי. יואו. סך, סך הכל נעליים, איזו רכושנות. אני, למה נעלת את הלס? סתם, מה קרה, קוצל? ממל, היית צריכה משהו עם בתל? בתל, בוא תקן, אני צריכה להתייעץ איתך עכשיו על משהו מאוד מאוד חשוב, תקשיבי אליי. אנחנו צריכות לדבר עכשיו על הכינוכים של החתונה, זה מאוד חשוב. היום, עכשיו? ברור, כינוכים זה לא צחוק, זה לא דבר שדוחים. בוא, תקשיבי. זה התרגשות, הבת שלי מתחתנת. אני כבר מיידע אתכם שאוקטובר-נובמבר לא נוח לי, כי יש לי שם ים קיסריות. וואלה, יאללה, קח איציק החוצה, החוצה. רגע, בלי נעניים, הסולטן לא הולך יחף אם אין פרקט. בסדר, נשמה בחוץ, בואי נע... זה עם אבקות סוכר הרבה יותר קליל מזה עם הסירופ. בואו, זה פשוט. אני אוהבת אותו. את פשוט... פשוט, אני מטורפת, מטורפת. מטורפת עליי. אני פשוט מודה לאלוהים כל יום שאת לא משוחררת כמו אמא שלך. למה אנחנו בול אותו דבר? שנינו בהיריון, לא רצוי ובלי חתונה. הוא שם למעלה לא קרוע עלינו, יפה שלי. מכירים את זה שאתם יושבים בפקק? ויש מחשבה שלא עוזבת אותך. אתה קולט? אה? חיים, לא שמעתי מה? מה הייתי צריך לקלוט? זה כל כך ברור. הדבר שסבתא שלי כל הזמן תקעה לי במוח והכי פחדתי מזה כל החיים שלי, זה לגמור כמו אמא שלי. לא נשואה ובהיריון, ובסוף מה? מצאתי את עצמי בדיוק באותו מקום. אתה קולט? מה זה גורל? מישהו מנסה לרמוז לי משהו? בסדר, חיים, אתה יודע, ברור שיש צירופי מקרים בחיי, אבל... היא לא דומה לאמא שלך בשום צורה. הכי לא דומה לאמא שלי. כלום, אין דמיון. כלום. מזל גם. אני אומרת, שאם כבר, עכשיו אני בהיריון, למה לחכות עוד שבועיים? עוד דקה אפילו. מה את אומרת לי פה? לא הבנתי. כוסוך, טוב, בוא נעשה את זה כבר. מה, את מתרגשת? קצת. אל תדאגי, זה שטויות. קל לך להגיד, אתה כבר איתו בסרט הזה. בסדר, זה יעבור צ'יק צ'ק, לא תרגישי כלום, אל תדאגי. מבטיח? אתה יכול להחזיק לי את היד תוך כדי? אני רוצה, באמת שאני רוצה. אבל זה ממש נגד המחלת מפכ"ל. בתם? אוקיי. עכשיו התור שלך, את מוכנה? כן, בטח. המשטרה התחילה לגבות עדויות על הרצח של איקו, אבל למיכאל יש רק דבר אחד בראש.
כן, אנחנו כולנו מזועזעים, אבל בואו ניקח את דברים בפרופורציה. פרופורציה, אלכס? חבר שלי נרצח פה. כן. מה עם הטקס, באמת? אבא שלי לא מסכים שנעשה שום טקס לזכרו. ועוד אני צריך להוציא הצהרה של המלון, אין שום קשר למוות שלו. אתה לא חייב לעשות כל מה שהוא אומר לך, כן? אין לי כל כך ברירה. אלק נותן לי לנהל את המלון. הבן אדם תכלס מחזיק אותי בביצים. עכשיו אני צריך גם למצוא את אח של אמיר, ספר לו מה קרה לאח שלו. לא ידעתי שהיה לו אח בכלל. מסתבר שהיה. לא דיברו איזה 10 שנים או משהו כזה. טוב, תכלס אני לא ממש הכרתי את אמיר. ואיך שהשקר ברח לה מהפה, אלק שמה לב שמשהו חסר. מה? לא, סתם, אני כנראה גם קצת בשוק ממה שקרה. אלכס קלטה שהשרשרת שלה הפכה לראיה אחוז שילינג מפלילה. היי, מה קורה? אתה טוב מזה נשתגע. הכרת את האמיר הזה שנרצח בו? השתחפו אותו מהמרפסת? כן, הוא היה... השותף שלי בחדר בנסיעות במסמך אשדוד. זה החבר הכי טוב שלי. אישית, אני מצטערת. אולי להתגבר על הפדיחה, אולי הפרצוף העצוב שגברי עשה שם, שגרמו לבת אל... בכל מקרה, אם אתה צריך משהו, רק תגיד. תודה. כאילו, מה שאני אוכל לעשות, כן? כאילו, לא להשית יחתה או משהו כזה. טוב, חרשנו את כל המלון, חקרנו את כל העובדים, אף אחד לא ראה שום דבר. אני אומרת לכם, אנחנו צריכים להביא את אלכס בן זקן הזאת. היה ביניהם רומן, איך אנחנו לא נחקור אותה? לא, ממש לא. לכולנו הרי ברור שאמיר היה בן אדם של הקלסטרון במלון, אוקיי? אנחנו צריכים להיות זהירים ולפוצץ את זה. אלכס בן זקן הזאת, בטח יש לה איזה עורך דין ביקשות של המשפחה, התחיל לשאול שאלות, כל החקירה הזאת תלך לפח. תגיד, אתה ראית את הדוח? אין שום סימנים למאבק או לפריצה, זה אומר שהרוצח זה מישהו שהוא מכיר. היא חצי מהמשקל גוף שלו, אין סיכוי שהיא יכלה לדחוף אותו למטה. נו, אז מישהו עזר לה, אני לא יודעת. אני לא מבינה למה אתה מתנגד כל כך להביא אותה. טוב, מספיק. אני חייב לחשוב. מיכאל לא המציא שום דבר. אבל כן, הוא שיקר על הסיבה שבגללה הוא לא רצה שיעצרו את אלכס. הוא עשה אחד ועוד אחד, והחשבון הביא אותו לתוצאה הבאה. אם יתגלה הרומן של אלכס, גברי יתגרש ממנה. אממה, בת אל בחיים לא תיתן להם את התינוק, והוא יישאר תקוע איתו, וזה מבחינתו, על הפנים. אותה מטרה, ניתן. טוב, יש לנו הזדמנות לתפוס את הקלסטרון. אז בואו נהיה זהירים כמו שמיכאל אומר. מצד שני, שביב של ראיה נגד אלכס, היא נכנסת לחקירה. ברור? איך לא אמרת לי שאתם הולכים לעשות את זה? בסדר, מה, את פסיכולוגית שלי? מה זה? זה אירוע. צריך לזרוק עלייך קונפטי שם. יו, האמת? נראה לי מיכאל אחד כזה שיבכה בסקס. ממש לא, איזה שטויות. הוא שוטר, הוא לא יבכה בסקס. ממש, הרי הוא מאוהב בחטילים, ותחשבי, אחרי כל כך הרבה זמן, ועם הכאב ביצים שיש לו, בדוק הוא בוכה. עם דמעות. לא. מייבב. ממש. יו, איפה אתם הולכים לעשות את זה? בדירה שלו? יו! קחו את אחת הסוויטות בקומה 7. יש מצב שהיה רעיון טוב. סיפרתי לך שהפעם הראשונה שלי הייתה באסקייפ רום. יואו, היה מה זה רומנטי. האמת שאני קצת בלחץ. תשחררי. תשחררי. הלחץ עליו. אולי קצת עלייך, כי את בתולה בת 23, אבל בעיקר עליו. האמת הרבה עלייך עם כל המתח הזה שבנית. כי צריך לקחת כדור הרגעה לפני, למה נראה לי שניכם הולכים לזכות. שאני להשתקין. את שולחת לי הודעה אחרי. כן. תראו, לא תוך כדי, אחרי. ישר אחרי. אימוג'י. של מלפפון. שלום, אני בטל. מוכנים להזמין? אבא, נטלי, זאת בטל. הבחורה שהכנסתי לרעיון בטעות והיא תובעת אותי בענק עכשיו. שלום. היי. אולי שלוש מים זה... אולי נקרא למצרית אחרת? הכי טוב. הכי טוב. טוב, גם כן דרך להכיר את האמא של הנכד שלך. האמת היא לא אכפת לי, בן, בת,
העיקר שיהיה ברית. טוב, בננות, אני אשאיר אתכן לבד. תודה שאת עוזרת לבת שלי עם העניינים המשפטיים. אהובה יכולה להיות גם תיק לפעמים. מה את עשה? אני רוצה שתעזבי אותו. מה? בואי ניסה לאנשהו רק שתנו, את לא אוהבת אותו באמת. פסיכית. אל תגידי, פסיכית. תקשיבי, אהובה. היה כיף אתמול, אבל זאת הייתה טעות. אנחנו לא יכולות לחזור לזה. בת אל הקשיבה להצעה של שיילי, וארגנה כרטיס לסוויטה שהיא ומיכאל יעשו את זה סוף סוף. ועל הדרך היא נתקלה בסיטואציה מוזרה. מה לקח לך כל כך בזמן? אני כל כך לא מדבר איתך כאן. אפשר לשאול מה את עושה מחוץ לזירת הרצח? אפשר לשאול מה לקח לך כל כך הרבה זמן? היית רק עסוק בלשכנע את המפקד שלו לעצור אותך. השארתי שם שרשרת. מה? כשהלכתי לגמור עם אמיר, אז העניינים התחממו והוא תלש לי אותה, אני צריכה שתביא לי אותה. תראי, מה, צוחקת עליי? לא, חייבים להוציא אותה משם. למה, אני לא מאמין, אני לא מאמין על כמה חוקים אני צריך לעבור בגללך. החיים קשים. רק תגידי לי לפני עוד משהו. איפה היית אתמול כשאמיר נרצח? תקשיב, אני בסך הכל בגדתי בבעלי, אל תנסה להפיל עליי גם רצח. היי, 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 היי! בת אל! היי, איזה הפתעה! ממש, הפתעה, מה אתם עושים? בסדר, חיימי? כיף, בטח, חבל הזמן. מזמן גם. אני ומיכאל בדיוק דיברנו על סידורי אבטחה במלון. אחרי מה שקרה, חייבים לצייר. כן, בואו. אנחנו, היי, אנחנו מתקשרות לקפה יותר מאוחר. קפה, תה, אייס קפה, אייס מוקה, בטח, מה שקבענו, מה שנרצה לשתות. יפי. יפה מאוד. מה הקטע? מה? איזה קטע? הייתי למעלה, סידרתי לנו חדר לערב. נו, סידרת לנו חדר? כן, סוויטה, אבל אז פתאום ראיתי את אלכס, מסתובבת כזה בזירת הרצח. אז פתאום אתה הגעת והתחלתם להתחשש, מה הקטע? על מה דיברתם? מיכאל רצה מאוד לספר לבת אל את האמת על אלכס. אבל זוכרים ממה הוא פוחד? דיברנו על סידורי האבטחה במלון. אוקיי, אז אולי כדאי שתדברו שוב, כי לפני שהגעת הייתה כזאת מבולבלת, תקעה כדורים כאילו אין מחר. וואו, באמת, מטורף. יכול להיות שיש לה איזה כאבי ראש או משהו כזה, לא? הגיוני. תגיד, למה אתה כאילו מבטל אוטומטית כל מה שאני אומרת? כי את לא מדברת בהיגיון על החיים, אני לא יודעת, כאילו, אולי את הורמונלית או משהו כזה. לא, בטל, לא, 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 זה לא, שנייה, בטל, סתם, זה היה, נו, אני לא התק... כוס... סודה. זוכרים את לירון? והטבעת שהלכה לאיבוד? מה חדש, בבר? הכל ישן. שימי. שים את זה בשולחן שלוש. מה להביא לך? בורק תפוח אדמה, ביצה, טופס צ'אנס? לא, לא, אני לא רעב. תגיד רגע, בבר. תראה, אני יכול לקבל את הזה דבר. מאיפה יש לך את זה? מה זה העסק שלך? אתה יכול למכור לי את זה או לא? אני יכול, אבל אם תמשיך לדבר ככה, אולי לא יבוא לי. טוב, סליחה. בסדר? עכשיו, כמה אתה יכול למכור לי את זה? זה זהב, יש פה אבן. אני יודע. בלוקס. אלף, אלפיים. תגיד לי, מה זה הקיצה הזאת? אני אומר לך שזה זהב אמיתי, בחיית רבק, בבר. טוב, זה מה יש, אתה רוצה או לא? אחרי השיחה הלא נעימה עם מיכאל, מטל הרגיש הדודה לאיזה סביך נחמה. וואלי, תני לה פית הרגע לנשום. ענקת אותה. סליחה. מה שאני בהיריון כמו חיה. סליחה. נורא. איך את? זה בסדר שאני שואל? לא קל. אבל חשבתי שאני לוקחת את זה ככה לאט לאט. כי הכל פשוט מוזר. מספרת לי? רגע אחד אני פותח מלון ומגלה שאני אבא. רגע שאני נרצח לי פה החבר הכי טוב שלי.
רכבת הרים, הדבר הזה. אתה בסדר? כן. נראה לי שהאבא שלי כבר מתחרט שהוא נתן לי לנהל את המלון. אבל הוא יודע ששום דבר שקרה לו באשמתך, לא? לא אכפת לו מהמוניטין של המלון יותר ממני. נראה לי, לפחות. לא נשמע לי הגיוני. אבל דבר איתו, תעמיד אותו במקום. אמרת שלא רוצה לצאת בסוף כמו אבא שלך, לא? אז אם אתה רק מדבר ולא עושה, אתה סתם יצא חרטטן כמו חצי עולם. וואו, אאוץ'. סליחה שאני ככה ישירה וביקורתית, אבל זו אני. אני רק מקווה שזה לא גנטי, אחרת התינוק שלך יצא מה זה שרות. אני דווקא מאוד מקווה שהתינוק שלי יצא שרות וישיר. ממש כמוך. טוב, אני ממש חייבת לחזור לעבודה. למרות שטכנית, טכנית, אני עדיין בעבודה. אל תגלה למנהל. ביי. מה קורה? אתה הולך למות, זה מה שקורה. אבל ציון, אמרתי לך שאני מארגן לך את הכסף. ציון, אל תעליב אותי, אני יודע שהכסף לא בדרך. אתה יודע איך אני יודע? איך? כי גנדי הפוזל סיפר לי שלקחת את הכסף והפסדת את כל ה-40,000 באינטרנט, בפוקר או משהו. תקשיב, אני... תקשיב, יעקות, אם הכסף לא אצלי עד מחר בלילה, אתה יכול להתחיל לחפור ליד הקבר של אמא שלך. ציון, תקשיב רגע. ציון! כבר אמרתי לכם שללירון יש נטייה להסתבכויות. נחזור לזה בהמשך. בינתיים, בבית משפחת אלפונטה, אבלין הרגישה שהיחסים המחודשים שלה עם איציק עוברים לשלב הבא. וואי, איזה גודל, מה זה? כנראה מתנה מאיציק. מי היה מאמין שלאבלין אלפונטה שלנו יהיה רומן עם איציק מסיקה? טוב, נשמה, טסת לפריז, מה רומן? אין, זה מחזר, לארג' כמו הסהרה. יור, האמת, יש בינינו חשמל. יש חשמל באוויר, שהיא באה אליך. נו, מה אתך, כתבתי? נו, תחי! וואי, לא, זה מה... יואו, תמונה של אורגיה. תמונה חתומה. נו, שנייה, אבל מאמי. שאלה. נה, חתומה. תמיד טוב שיש בבית. אין, גם דיסקים חתומים. נו, אני רוצה את זה. מה זה, תערובת תבלינים. לבשר, דגים ועוף. תביא, תביא, אז זה בשבילי, זה אני לוקחת. אמא, זה בן 1,000. יואו, זה חבילה ארוזה מראש. כל אחד יכול לקבל את זה. טוב. לא, אני חשבתי שאני מיוחדת. מה זה? טוב, מה, את לא קוראת עיתונים כאילו באינטרנט? זה גבר שיוצא כל שבוע עם בחורה אחרת. לפעמים כאילו, אפילו כמה. לא, אני לא מאמינה. איזה דפוק. הוא פשוט דפוק. טוב, דפוק או לא דפוק, תצטרכי לספר לבטל. תעשי לי טובה, אמא. אני לא מספרת שום דבר לבטל עכשיו עם כל ההיריון שלה והבלגן. לא, היא לא צריכה את זה. תקשיבי אלה, אם הוא מדבר איתה קודם, היא לא תסלח לך כל החיים. אמא, תנוחי. סיכמתי איתו שהוא לא מתקרב אליה, תשמחי עליי. אבל איציק מסיקה לא נוטה להקשיב. שלום וברכה, אני מבקש את הסוויטה הכי מפוארת שיש לכם פה. סוויטת הנשיא? בואי נשנה את זה לסוויטת הסולטן. בכיף, חמודה, רק למי להקדיש? זה בשביל החדר, סליחה. ועשר מדרגות משם, בת אל עוד הייתה תרודה מזה שהיא ראתה את אלכס לוקחת כדורים. לא יודעת. אולי אני באמת הורמונה לי טוב משהו, אבל... אולי בסך הכל כאב לה הראש הזה לקחה כדור. אחרי הסיפורים שאני שמעתי, אני כבר מאמינה להכל. היום אי אפשר לדעת. אולי אלכס בכלל מכורה על הכדורים האלה, ואמיר זה היה הדילר שלה. הרי אני שמעתי שהם מצאו אקדח שם, בחדר. מה, אם לאלכס יש בעיית סמים קשה? תקשיבי. נו. את חייבת להשיג קצת שתן שלה, שנבדוק אם היא מכורה או לא. אה, כן? רק קצת שתן. תגידי לי, את שפויה או רק קצת? קצת שתן. כשמיכאל קיבל תעודת מצטיין בקורס בלשות של משטרת ישראל, הוא לא דמיין ששנה אחר כך הוא יעלים ראייה מזירת פשע. ‫
מה הולך, בבי? בבי? בוא'נה, אתה יודע שאסור להיות פה זירת רצח. אוקיי, תגיד לי מה תכלס אתה יכול להגיד לי על ההתקדמות של החקירה? תכלס, שום דבר, כי אני לא יכול לדבר עם אף אחד על חקירה באמצע חקירה, תכלס. טוב, חלאס עם התכלס. בוא, זה המלון שלי, אני רוצה לדעת מה קורה פה. וזאת זירת הרצח שלי, ואני אומר לך שכרגע תצטרך לחיות בערפל. עכשיו תסלח לי, יש לי הרבה עבודה. באמת? באמת? וואלה. וואלה, וואלה. טוב, אין לי זמן לזה עכשיו. זה בשבילך או שאתה הולך למכור את זה באיבי? וזאת, חברים, הפעם הראשונה שרטל ואבא שלה נפגשו. חבל שהיא לא יודעת את זה. אתה לא? יו! אתה איציק מסיקה? כן, כן, זה אני. יו, אני בעלם. בבקשה, תנשמי עמוק. תשאפי, תנשפי, תשאפי, תנשפי. אנשים בדרך כלל נכנסים להיפרוונטילציה כשהם רואים אותי. זה בסדר, זו תגובה טבעית. זה קורה לי כל הזמן. לא, בסדר, אני אחלה. פשוט, יש מצב לבקש ממך אולי לעשות סלפי? בוודאי, בוודאי. יש! איך אני תמיד אומר, אם אין לי סלפי, אז מי אני בכלל? מה השם, חמודה? לא, זה לא בשבילי, זה בשביל סבתא שלי, ויקי. אוקיי. ולמרות שהוא ידע שהוא הולך להסתבך עם אבלין, הוא לא יכל להגיד לבת אלו. בכל זאת, סלפי עם הבת שלו. לא כבר! טלפון צטיל מעצבן. נו! הנה, צ'יז! לא, באלוהים, תראי את השועל. הוא בטח לא סיפר לה, כי לא היית מצטלמת איתו אם כן, תראי. נחש בנחש. טוב, עכשיו אני הולכת לדבר איתו. ותגידי לו מה, אמא, מה תגידי לו? אני אגיד לו שאם הוא רוצה להיות חלק מהחיים של בת אלו, קודם כל צריך לסחול בגינה שלנו. מה? לא הבנתי. רגע, לאן את הולכת? יש לי היום אירוע, אני ניחום אבלים. ג'יזל, עם כל הכבוד, את לא מרכז העולם, נו? מישהו בבית? העובדה שראתה את אלכס, האמא המיועדת של התינוק שלה, מסתודדת עם מיכאל ולוקחת כדורים מסתוריים, לא הפסיקה להציק לבת אל. אז בצעד לא אופייני, היא החליטה לפרוץ לה לחדר ולחטט קצת. נו, בת אל, בחיית אבוק, טעות של טירונים, בודקים בכל החדרים לפני שמחטטים. הצלצול של השעון ששמתי של השיר שעד עכשיו אהבתי כל בוקר קצת פחות התקלחתי כתבתי חלק מחלום ששכחתי בעדים שכיסו את החלום איזה כיף שנזכרתי במראה אני רואה את הדברים שחשבתי שהצלחתי להסתיר אני שמה סטיבי וונדר להרים מתלבשת של לבשתי